יש פסוקים בהקדמה למתן תורה שמסבירים איך הקדוש ברוך הוא מצליח לקחת את עם ישראל ממציאות של ממתת, כן? ממתת שערים, הכי בוץ, למצב של נעשה ונשמע. מדרגה שומע לאחר השרת, לא יגיע, יודעים אותה איך נעשה, מדרגה גבוהה, איך עושים את זה? אז הפסוק אומר, ואשא אתכם על כנפי נשרים, ואביא אתכם אליי, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. אלה הדברים שתדבר עם בני ישראל. אני אספר לכם איזשהו סיפור על אחד הסיפורים ששמעתי אותו מאבא, אבל לימים שמעתי אותו גם מהבני דודים שלי, שסיפרו את זה מאבא שלהם. זאת אומרת, אבא והאחים שלו למדו את זה מההורים שלהם. כנראה גם הם למדו את זה מההורים שלהם. יש פסוק שאומר שהקדוש ברוך הוא משווה את האבות והאימהות לאריות ולביאות. אז זה סיפור שמסתובב במשפחה. ומה הסיפור הוא כך? הוא מעשה פעם באיזה עיירה, עיר, פעם, בימים של פעם, לפני שהיו רובים ורק חץ על קשת הסתובב בחוב. עיירה על גבול היער. יום אחד כל העיירה מתעוררת באימה ופחד. להקת אריות מרועבת נכנסה לתוך הכפר, תוך העיירה, ושואגת, מחפשת לטרוף, פה חמור, פה פרה, פה כבשה, פה זה, אבל נראה שממש רעבים ולא מסתפקים בזה. אנשים רועדים שהם יפרצו לתוך הבית, סוף סוף להקה רצינית. ואז ראש הכפר רץ ואומר, מה אני יכול לעשות? נזכר שיש איזה אחד גיבור בעיירה, במסירות נפש, הוא רץ, קופץ מבית לבית, מגיע לגיבור העיירה, אומר, שמע, חביבי, סכן, תעשה טובה, תציל אותנו מהלהקה הזאת. אומר לו, מה זה להקה? שמעתי כמה שאגות. אומר לו, יש פה איזה להקה של 20-30 עריות, חלק גורים, חלק לביאות, חלק עריות ממש. אמר, זה? אתה עושה מזה עניין. מוישה, הוא קורא לבן שלו, מגיע איזה בחור בן 17, אמר לו, מוישה, תשמע, יש בחוץ להקה, תפל בהם, תחזור, תגיד שהכל בסדר. הראש הכפר מסתכל על הגיבור הזה, אמר לו, אדוני, להקה את הריות? אמר לו, תן לי לטפל בזה כמו שאני מבין. הנער אומר לאבא שלו, אבא, הכל יהיה בסדר. טוב, לא אתאר לכם בעריכות את הסיפור, זה סיפור, אפשר לספר אותו שעה, אני אספר לך אותו בדקה. מוישה יוצא, נתקל באיזה כפיר הריות, הכפיר מסתער עליו, מוישה מסתכל, זז הצידה, מנטר ימינה שמאלה, רוכב על הגב של הכפיר הריות, מוציא מהכיס איזה פגיון, 2-3 דקירות, הרג אותו. כל הכפר שבסביבה מסתכל מהגגות, מוכרים לו כפה, וואו, איך הנער עשה את זה. ממשיך ללכת ברחובות הכפר, העיירה, רואה עוד שני הריות. הם באים אליו משני הצדדים, כבר כולם מפחדים, אבל נתגבר עליהם, לא אספר לכם איך. קיצור, תיאור ארוך, בסוף מגיע אריה הגדול, לידו כמה לביאות, והוא מסתער פה, שם, תוך כדי חוטף שריטה. ואחרי שעה, שעה קלה, הוא גומר את כל הלהקה, כולם, כל הכפר נדהם, איך נער צעיר עשה את זה? כולם מוחאים לו כפיים בקצב, עד שהוא מגיע לבית. טוב, חוזר הביתה, ראש הכפר יושב שם, האבא יושב שם, ראש הכפר רועד, האבא מבסוט, כשאתה קפה, מוישה נכנס, אומר לו, אבא, גמרתי אותם. אבא מרצין את הפנים, מסתכל עליו, אומר לו, תגיד לי, מה זה השריטה פה? אומר לו, אבא, תשמע, תחלחת אותך, קיילי. ראש הכפר מסתכל, מה זה, כולם פה מוחאים כפיים, אני שומע את המחיאות כפיים עד לפה, ואתה אמור לו, חכה לי בחדר. הוא רוצה לומר משהו. אמר לו, הגיבור, אני יודע מה אני עושה. הוא אמר, תסביר לי מה אתה עושה. זה סיפור ארוך. מה הסיפור?
טוב, זה סיפור בתוך סיפור. אז הגיבור מספר לראש הכפר ואומר לו, תשמע, אני פעם הייתי שודד. יהיה לי כוח גדול וזה, ועוצמה. וניצלתי את כוחי לרעה. הייתי לוקח פה, גונב פה, גוסל שם. כולם פחדו ממני. אבל אף אחד לא יכול לעמוד בפניי. פעם אני מגיע לאיזה כפר, ובפתח הכפר עומד מישהו עם חרב ביד, עם מגן בצד יד השנייה, מסמן לי שאני לא יכול לעבור. מי זה? מי זה הגיבור הזה? פניו היו מכוסות, לא ידעתם מי זה. אני הולך ימינה, הוא הולך ימינה, שמאלה, שמאלה. לא נותן לי לעבור. ואני, מי יעצור אותי? אבל הגיבור הזה לא נותן לי לעבור. ואני שולף חרב, והוא מרים את החרב, ואני מניף, והוא מגן, והתחיל דו-קרב כבד, אומר, כזה דו-קרב בחיים לא היה לי. אני מתאמץ, הוא מתאמץ, זה כמעט הורג אותי, בסוף איכשהו הצלחתי להכשיל אותו, אני בא לתקוע בו את החרב, שנייה לפני שלוקע את החרב, ואני אומר, מי זה? אני מרים את המכסה מעל פניו, ואני אדם, זאת אישה. אישה? כמעט רגע אותי. צריכה להיות גיבורה רצינית. אני אומר לה, את אישה? היא אומרת לי, כן. וככה, כן. הורים שלי גיבורים, גם אני גיבורה. מתחיל לדבר את השיחה, וכבר, אני לא יכול להרוג אותה כבר. אני אומר לה, אומר, אולי תוציא את החרב מעליי ותדבר איתי כמו בן אדם? טוב, אני מציא את החרב, שנינו הולכים, אומר לה, בוא נשתה קפה, שותים קפה, מדברים. ואז ככה, ברגע של חוסר מחשבה, אני אומר לה, אולי תתחתני איתי? היא אומרת לו, אני עם שודד לא מתחתנת. וכל כך היא מצאה חן בעיניי, אמרתי לה, אני מוכן לחזור בתשובה. היא אומרת לי, אני לא מאמינה לך, איך תחזור בתשובה? אתה רגיל. אני אומרת לה, אני לך איתך לאיפה שאת רוצה. ואז בחרנו לגור פה. אז אני ככה הייתי גיבור, והיא ככה הייתה גיבורה, והוא הבן שלנו, מה זה הסריטה הזאת? אומר הנביא, אבא שלך אברהם, אמא שלך שרה, אבא שלך יצחק, אמא רבקה, רבי עקיבא זה אבא שלך, רשב"י אבא שלך. מה זה הסריטות האלה? תזכור מאיפה באת. איזה ענקים, הבעל שם טוב, בבא סאלי, בן איש חי, רבי נחמן. תזכור מי אבותיך, הגאון מווילנה. תזכור, שח, הטס, חידה, הארי, רבי יוסף קארו. זה אבא שלך ואמא שלך. מה מצפה ממך? עם הסיפור הזה גדלנו. וזה נכון גם לכם. להזכיר לילדים תמיד, מי אבא, מי אמא, מאיפה באת, דע מאין באת. האמת, הפירוש הזה כתוב, לא עם המשל והסיפור והראיות, אבל הרעיון מופיע אצל רבי חיים ויטל בשם האריזל. ככה האריזל גידל את הילדים שלו. שם ישמור אתכם, בהצלחה.